טוב, הגעתי למכון, ויאללה, בואו נתחיל לעבוד. תודה שחזרתם לעוד סרטון שלי וברוכות הבאות לכל המצטרפות לערוץ. אם את חדשה כאן וזה פעם ראשונה שנכנסת לערוץ, אז זהו בעצם סרטון של שאלות ותשובות שאני מקבלת שאלות מבונות ציפורניים מכל רחבי הארץ, בוואטסאפ, בפייסבוק, במיילים, שלא רוצות להיחשף וזה בסדר. ומכיוון שאני לא מוצאת זמן לענות לכולן, אני גם חושבת שהתשובות שלי יכולות לעזור להרבה שגם לא שואלות. אז יאללה, בואו נתחיל. שאלה ראשונה. היי רחלי, רציתי לשאול שאלה מקצועית, מאחר ואני צופה המון בסרטונים שלך ולומדת ממך המון. לשיטתך, אני מורחת לק ג'ל על ציפורן טבעית ומעל שכבת אקריל. נראה לי שהתבלבד שלמטה שכבת אקריל ומעל לק ג'ל. השאלה היא האם לאחר שמרחתי דבק וטבלתי באפקת אקריל, צריך להדק בנוזל אקריל או שניתן למרוח ישירות לק ג'ל? לא להדק בנוזל אקריל, למרוח נוזל אקריל מעט ממש לייבוש, לחכות כמה דקות, לשאף בעדינות, ואז הציפורן מוכנה ללק ג'ל. שאלה שנייה, היי רחלי, מה שלומך? אני רוצה ללמוד איך עושים פרחי אקריל פיסול. איזה חומרים אני צריכה לקנות ומכחול? מכחול לפיסול והפקת אקריל, הפקת אקריל לפיסול, הפקות אקריל לפיסול הצבעוניות, איתם אנחנו בעצם מפסלות את הפרחים. שאלה שלישית, היי שלום, שבת שלום, הורדתי את השם, שמי, ואני מהרצליה, אני לומדת בניית ציפורניים ועוד כפחות משבועיים יש לי מבחן מעשי. עכשיו אני קצת חוששת מהמבחן כי כל הנושאים של הבנייה נראים לי אותו דבר, בנייה בג'ל, הדבקת טיפס וכולי. אשמח לכמה עצות ממך, איזה שיטה יותר טובה, והאם במבחן אפשרי לעשות בנייה בג'ל על ציפורן טבעית ללא טיפס? אשמח לתשובה ממך, תודה. אני לא יודעת, אני כבר עניתי על שאלה דומה לזאת ששאלו אותי מה אני מעדיפה או מה אני ממליצה, בנייה בג'ל או בנייה באקריל. יש בזה גם יתרונות וחסרונות בשיטה הזאת וגם יש יתרונות וחסרונות בשיטה הזאת. למה שאת מתחברת, למה שהלקוחות שלך, יש לקוחות שלא מתאים להם ג'ל ומתאים להם יותר אקריל, זה נורא נורא תלוי בהרבה מאוד גורמים. לשאלה שלך, אם אפשר לעשות בנייה בג'ל על ציפורן טבעית, זה נקרא ציפוי, כי בנייה בעצם את מדביקה את הטיפסים ואז את בונה בג'ל. אז את עושה ציפוי ואז זה בסדר גמור. שאלה רביעית, היי רחלי, אני צופה שלך ביוטיוב ורציתי לשאול אותך, אני בת 14, כפרה עלייך, ואני מאוד אוהבת ציפורניים בנויות ואני תמיד רציתי שיעשו לי בנייה. את ממליצה לעשות בנייה בגיל כזה? לא לתמיד, לפעם אחת. אשמח שתעזרי לי, שבת שלום. לא, אני לא ממליצה, כי בנייה זה לא חד פעמי, זה כמו שאני אלך עכשיו, אני אצבה שורש של הציפורן, של השיער, של הציפורן, של השיער, אני לא אעשה את זה חד פעמי, אני מתחילה עם צבע, אני ממשיכה, אותו דבר, כי פשוט חבל על הכסף, חבל להשקיע בבנייה ציפורניים, ולהוריד אותם אחרי חודש, אחרי שלושה שבועות, ממש חבל. אם את רוצה ציפורניים ובא לך, אז תעשי הדבקת ציפורניים, אבל חבל לי פשוט שתעשי בנייה ותורידי את זה אחרי חודש, אין טעם, פשוט חבל על הכסף. שאלה חמישית, זאת בעצם לא שאלה, זאת אחת הצופות בערוץ כתבה לי, היא בונה ציפורניים, היא כתבה לי הודעה מאוד מאוד ארוכה ומלאה בסיפור חיים מאוד קשה ומאוד כואב ומאוד טרגי, אבל עם סוף טוב. אני חושבת שהוא סוף טוב לפי מה שהיא אמרה לי, ואני ממש שמחתי לקרוא את הסוף. אני אקריא את הסוף כדי שאת, מי שרשמה לי, תדע שאני כן מתייחסת לכל הודעה. אני קוראת בנות את כל ההודעות שלכם, אני פשוט לא מספיקה לענות לכולם, ויוצא מזה שאני עושה סרטון והרבה שאלות עדיין נשארו לא פתורות, ואני מקבלת סימני שאלה כאילו את עוד לא התייחסת לשאלה שלי. אז הכל רשום לי והכל כתוב לי ואני פשוט מגיעה לכל לאט, כי יש המון שאלות.
אז אני אקריא רק את הסוף שלה. היא כתבה לי, חפרתי, ולכל אנשים שכותבות לך, אני כתבתי בקצרה, אז כן יש תקווה ואני אעבוד מצאת החמה בעזרת השם, כי אני יודעת שאני טובה ומלאה בידע ובניסיון. אז עכשיו את יודעת שאני קראתי את כל מה שכתבת לי, מאוד ריגשת אותי, מאוד כאב לי לקרוא את הסיפור הזה, אני כל כך שמחה שהתגברת על זה, אני מלאה בתקווה הרבה יותר ממך, כי זהו, כי את כבר רואה את האור בקצה המנהרה, צריך עכשיו רק לעבוד מאוד קשה בשביל להצליח, לא להתייאש, לא להישבר, לא משנה מה, אם זה קטע כלכלי, ואם זה הקטע המקצועי של הבנייה, ואם זה הקטע של הלקוחות להביא אותם, יש הרבה מאוד קשיים, אבל תמשיכי להיות חזקה, כי אם את עברת את מה שאת עברת, מה זה הציפורניים? קטן עלייך כפרה, קטן עלייך, רק תמשיכי. שאלה שישית, היי רחלי, אני הורדתי את הזיהוי של הפרטים ולמדתי ציפורניים ואני לא מצליחה ולפעמים לא יוצא לי טוב ואני מאוד אוהבת ציפורניים, אני למדתי ואני רוצה לעבוד בזה, אני גם לא מכירה אנשים בעיר. מאמי, ההודעה שלך היא כל כך פרוסה כזאת, אני לא יודעת במה לעזור לך, מה לתת לך עצה, כי למדת ציפורניים ואת לא מצליחה. לפעמים יוצא לך טוב, רק לפעמים. את מאוד אוהבת ציפורניים, זה ברור. אני למדתי, אני רוצה לעבוד בזה, אבל אני לא מכירה אנשים. לעבוד בבניית ציפורניים ולהיות בונת ציפורניים, צריך להתחיל מההתחלה, יסוד טוב. צריכה ללמוד את התחום, לדעת לעבוד בו, שהלקוחות חוזרות, זה האינדיקציה שלך, שהן חוזרות והכל בסדר. אחר כך להתחיל לפרסם את עצמך. יש לזה שלבים כדי באמת ללכת בדרך הזאת ולהצליח. וההודעה שלך כזה מאוד מבולגנת כזאת, שאני לא יודעת מאיפה להתחיל ולהסביר. אני כן ממליצה לך על שלושה סרטונים שהורדתי כאן בערוץ, על הדרך שאני התחלתי בה שהייתה מאוד קשה, על שיווק ופרסום, ואני ממליצה לך ככה להיכנס ולצפות בהם, אני בטוחה שזה ייתן לך המון. שאלה שביעית, היי רחלי, אני די חדשה בתחום, עוקבת אחרי הסרטונים המהממים שלך, והם ממש מעודדים ועוזרים, אני ממש שמחה לקרוא. אני מאוד משתדלת לעבוד בשיטה המשולבת, אבל מבינה שהדבק עושה לי בעיות נשימה, שלא היו לי קודם לכן, אפילו שאני מקפידה לעבוד עם מסכה כמו של רופא שיניים. אשמח להצטח, אולי יש מסכה חוסמת יותר, או האם יש כל מיני סוגי דבק. האם מומלץ לנסות מחברה אחרת? ניסיתי 3 בקבוקים שונים, אבל אני מרגישה אותו דבר. תודה רבה על עזרתך במענה ועל מי שאת. תראי, בעיקרון דבק זה דבק, זה לא משנה איזה חברה את קונה. העיקר שהדבק יהיה איכותי וטוב ושהוא יהיה נוזלי, כי יש דבקים שאחרי פעם פעמיים את רואה שהדבק לא כזה מוצלח. אבל זה לא משנה, עדיין יש לדבק ריח חריף והוא שורף בעיניים. זה לא מספיק מסכה, את לא מתקרבת ליד של הלקוחה. יש לנו נטייה, כשאנחנו עובדות עם הדבק, אז אנחנו מתקרבות כדי לראות יותר טוב. לא, תרגילי את עצמך במרחק כזה למרוח. ככל שתתקרבי, זה ישרוף יותר ויהיה לך קשה לעבוד. זה פשוט עניין של הרגל. ברגע שתתרגלי, גם תעבדי בלי מסכה, למרות שאסור לי להגיד את זה, כי זה נכון לעבוד עם מסכה. אני לא עובדת עם מסכה, לא תמיד אני מקפידה. אבל את באמת לא ישרוף לך עיניים ואת תרגישי הרבה יותר טוב עם העבודה עם הדבק. שאלה שמינית, היי רחלי, אני חובבת ציפורניים, התחלתי ממש לפני כמה חודשים, אני עושה לעצמי כי פשוט כיף לי ואני אוהבת את שהציפורניים נראות טוב, ופשוט נמאס לי לשים לק רגיל כל כמה ימים, עכשיו כשיש את הלק ג'ל, וזה סוג של מפלט בשבילי מהלימודים. אני לומדת רפואה בבוקרסט, שמתי לב שהלק ג'ל טיפה מתקלף אחרי שבוע וחצי, וזה קצת מבאס אותי, כי אין לי את הזמן לשבת כל שבוע וחצי ולעשות ג'ל. אתן רואות? עזבו את זה שהיא חובבת ציפורניים. אתן רואות שאני אומרת כל הזמן שיש לקוחות שמתאים להם הלק ג'ל, והכל בסדר, וזה לא מתקלף, ויש לקוחות שזה כן מתקלף, וזה לא משנה באיזה חברה הן עובדות. אני יכולה לשים את החברה שהיא סופר נחשבת טובה, לא יודעת, תבחרו אתם, וזה לא מתקלף. אחת מספיק שתתקלף והיא באה אליכם חדשה, היא לא תחזור והיא תעשה לכם שם רע. אני אישית אומרת לכם מה דעתי, אני לא לוקחת סיכון כזה, לכן אני עושה את הציפורי. עכשיו איפה הפסקתי? שמתי לב שאת לא מראה איך לעשות טבילה בדיוק
כדי שבנות כמוני לא יעשו דברים שיכולים להרוס את הציפורן. נכון, אני ממש לא בקטע של לקחת סיכון, מה את מציעה? האם לא כדאי לי להיכנס לעניין הזה של הטבילה? אני לא רוצה לעשות בניות רק שהלאקג'ל יחזיק את השבועיים וחצי שלושה. אני גם לא רוצה להסתכן בלהרוס את הציפורן. כמובן, מאוד אוהבת את הסרטונים שלך, כי בעיקר הם מראים את הגישה שלך, לא רק את הציפורניים, אלא בכללי. אשמח להגיע אליך כשיהיה בארץ, בעזרת השם, תודה רבה. קודם כל אני מאחלת לך בהצלחה בלימודים, ואני מאוד אשמח שתבואי ותקפצי לביקור אצלי. תראי, אני לא מאמינה בלשים לק ג'ל ישירות על ציפורן טבעית, אבל זו אני. יש בנות שכן עושות את זה. אני ממליצה לעשות את הציפוי, אבל הציפוי כרוך באקריל, ואקריל צריך ללמוד. אי אפשר להתחיל לעבוד באקריל בלי שיהיה לך הדרכה, אפילו של כמה שעות של השתלמות קצרה. מה זה אקריל? את משתמשת שם בנוזל אקריל, זה חומרים כימיים, זה לא רק לק ג'ל. אז הפתרון שלי זה פשוט או לשים לק רגיל ולהתעסק איתו, או ללמוד בצורה נכונה, לפחות בשיטה שלי, איך עושים לק ג'ל, ואז אני מבטיחה לך שבשיטה הזאת לא יתקלף לך גם לא תוך שבועיים. זה פשוט יחזיק מעמד. שאלה תשיעית. היי רחלי, אני מנויה שלך בערוץ, את מקסימה ומאוד עזרת לי. אני אחרי לימודים של בניית ציפורניים בוראתי איפה שהיא למדה. מאוד מרוצה מהם, אין לי מה להגיד עליהם, אני מאוד שמחה לשמוע. רק שהרגשתי שדחפו לי הרבה מוצרים שאני לא צריכה. ואת כל השיטות ואת כל התוספות, בזבזתי קרוב ל-3,000 שקל וזה בלי שולחן. אני מקבלת בבית במטבח, על השולחן אוכל. לא נעים לי בכלל וגם ממש לא נוח לי. אני מחפשת לקנות שולחן ויד אימון כדי להתאמן, כשאין לקוחות, אבל הכל יקר והכסף שלי כבר הלך על החומרים המיותרים. אני אימא לשני ילדים, משלמת מעונות ב-3,500 שקל בחודש, וזה בלי ההורדות הקבועות. התקשרתי לפני כמה ימים לענת, לברר מחירים על יד אימון והנוס סטיקי והמכחול שלך שנראה מושלם לעבודה, אבל בלי לפגוע אני לא יכולה להרשות לעצמי, במיוחד אם זה עם משלוח. אני לא באה אלייך בתלונות, חס וחלילה, את אישה צדיקה שהשם ישלח לך הצלחה, כל כך הרבה נשים בתחום הזה. אני רק רציתי לדעת איך אני מתחילה בכדי לחסוך כסף ולקנות את מה שחסר לי שכל כך נחוץ. שוב תודה רבה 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 לך על הכל, שהשם ישלח לך שפע, הצלחה ובריאות וחיים טובים, אמן. איזה מקסימה, כמה ברכות. אני מאחלת לך אותם בחזרה, כפל כפליים. אז טוב, בוא נתחיל מההתחלה, אני אפרק את השאלה שלך לגורמים ואני אנסה לתת תשובה. אז ככה, קודם כל את מרוצה מהבית ספר שאת למדת, הרגשת שדחפו לי מוצרים, הרבה מוצרים, אז וי, זה מת ויש לך את המוצרים בבית. אל תוכלי את הלב בגלל זה, כפרת אבונות, מה שאומרים. עכשיו, בזבזתי קרוב ל-3,000 שקל וזה בלי שולחן, אני מקבלת בבית במטבח על השולחן אוכל. מאמי, את יודעת על איזה שולחן קיבלתי? אני עבדתי בסלון, לא היה לי אפילו חדר. הסלון היה חדר ציפורניים, את יודעת איזה לא נעים שהיו באים אורחים? אבל עזבי את זה כרגע בצד. אני לקחתי שולחן של תלמיד רעוע, שהכל שם מתקלף. שמתי מפה, חיסיתי את הכל ואף לקוחה לא ראתה. המפה הגיעה עד למטה, מהצד של הלקוחה, מהצד שלי, הייתה נכנסת עם הכיסא, כיסא של תלמיד לי ולה, אני בכיסא של המטבח והיא כיסא של תלמיד, והשולחן היה מכוסה, והייתי שמה את המוצרים, וזה היה נראה מאוד מכובד ומאוד יפה. אין מה לעשות, זאת ההתחלה, אין מה לעשות, בעזרת השם, יהיה לך את הכסף לרכוש דברים הרבה יותר יקרים והרבה יותר יפים. זה בנוגע לשולחן. ממש לא נוח, לא נעים לי בכלל וגם ממש לא נוח. זה בקשר ליופי. בקשר לנוחות, את צריכה להיות יותר גבוהה מהשולחן. גם הגב, הכתפיים, הצוואר, לא ישברו לך, לא יכאבו לך בסוף יום עבודה. לכן תקפידי תמיד שאת תהיה יותר גבוהה מהשולחן. אז או שצריך טיפה לנסר את הרגליים שלו, או שהכיסא שלך, טיפה אפשר להרים אותו יותר, ואז יהיה לך מאוד נוח. אני מחפשת לקנות שולחן ויד אימון כדי להתאמן, אבל הכל כל כך יקר, והכסף שלי כבר הלך על חומרים מיותרים. אני אימא לשתיים עם הרבה הוצאות. מאמי, אני מזכירה לך, אני אימא לשלושה, וכשאני התחלתי היו לי תאומים וילד בן 5. אני לא צריכה להגיד לך כמה הגנים עלו לי, כמה מטרנה עלתה לי, כמה חיתולים עלו לי. משכורת אחת של בעלי, שבטח גם אתם בדיוק ככה, ואין לי שום הכנסות ויש לי רק הוצאות. כולנו בתחילת הדרך באותה סירה, אבל תראי אותי, תראי איפה אני היום. תגידי לי סיבה אחת, אחת, כפרה עלייך,
שאת לא יכולה להיות גם במקומי. למה? אין לי ידיים מזהב, אני אומרת את זה כל סרטון. התחלתי בדיוק כמוך, בלי שקל, אפילו בחובות, במינוסים, בלי ידע מקצועי בעבודה. הכל היה מתפרק ללקוחה, הכל היה מתרומם להם. יש סיבה שאת לא יכולה להיות במקומי. זה רק עבודה קשה, זה לחסוך מעצמך דברים בבית בשביל לפתח את העסק שלך. אין ברירה, כולנו עוברות את זה. בלי לפגוע, אני לא יכולה להרשות לעצמי את המוצרים שלך, שהתקשרת לענת והמחירים היו, אם זה עם משלוח. נכון, את צודקת, אבל המשלוח זה לא כסף שנכנס לכיס. המשלוח זה הדואר. הם מביאים עם שליח עד הבית והם רוצים את הכסף. הכסף הזה זה כולה המשלוח. אבל 50 שקל זה מאוד יקר, ואני מבינה מה זה, אני מבינה מה זה 10 שקלים. מה שאת כן יכולה לעשות, במידה ואת רוצה לרכוש את המוצרים מענת, פשוט להגיע לענת, פשוט למצוא את הדרך להגיע או לשלוח מישהו. ענת גם עושה משלוחים בצפון דרך החתן שלה, ואת יכולה להגיע ואת חוסכת את ה-50 שקלים, ואז הכל בסדר. את יכולה גם לשלם בתשלומים, ואני לא מדברת פה, אל תקני מענת גם כן, אני מדברת בכל מקום. אין מצב שתתקשרי לאיזשהו מקום והם ישלחו לך את זה ללא עלות של משלוח. זה לא הגיוני, אלא אם כן יש להם איזה סוג של הסדר, אבל אני לא מכירה הרבה כאלו. ובקשר לקנייה של מוצרים, אין לך ברירה. את פתחת עסק, את לא יכולה לא לקנות. אז את תחסכי ביגוד בחודש, ואת תחסכי מהאוכל בחודש. זה שווה, תאמיני לי. אני ויתרתי על הרבה מאוד מעדנים ומסעדות ואוכל כזה, את יודעת שאנחנו אוהבות בבית. אני לא מתביישת להגיד את זה, כי אני הצלחתי בזכות זה, בזכות שחסכתי את האוכל מהפה, הצלחתי, כי אני את הכסף הזה לקחתי והשקעתי במקומות הנכונים פה, בכל העסק הזה שלי. אין סיבה שאנחנו לא יכולות, לא להתחלף, זה לא המילה, אין סיבה שאת לא יכולה להיות במקומי ולהיות, לא במקומי, נו, שאת יכולה להיות, כאילו את מבינה אותי, שאת יכולה להיות פה ולהיות כמוני ולעבוד ושיהיה לך לקוחות, ושבעזרת השם, תוך שנה, שנתיים את גם תפתחי מכון. בוא נראה שלא פספסתי כלום. לא פספסתי כלום. אני מאוד מקווה שעזרתי לך, אני מאוד מקווה שנתתי לך כוח, כי התחלות הן תמיד קשות. רק התחלות קשות, תזכרי את זה כל הזמן, שלא עבודה תייאש אותך, ולא הקטע הכלכלי יאש אותך, שום דבר שלא יאש אותך, כי זה רק התחלה. את אחרי שנה לא תרגישי איך כבר כל העבודה זורמת אצלך, בעזרת השם. ושאלה עשירי, שזה בעצם לא שאלה, זו מישהי שכתבה לי, תמיד אני מפרסמת מישהי שכתבה ופרגנה לי בערוץ שכולם רואים, כי בפרטי אני מקבלת המון, ושזה עושה לי כל כך טוב על הלב, כאילו, זה נותן לי חשק לעשות עוד סרטון ועוד סרטון ועוד לעזור התגובות שלכם, עושות לי את זה, זה נותן לי את כל הכיף, את כל הרצון להמשיך לעשות כאן בערוץ את מה שאני עושה. אז כתבה לי סיוון פי, השם שלה באנגלית, מתחת לסרטון של איך לשף ציפוי ג'ל על ציפורן טבעית, והיא כתבה ככה, תודה, איזה כיף, אני לומדת ממך המון, עשית לי חשק עצום לחזור לתחום, אפילו הוצאתי את המכונת שיוף מארגזים ותיקנתי אותה, הלוואי והצליח למשוך לקוחות, כיום יש לי לקוחה אחת פעם בחודש, לא נורא, כפרה עליי, הלקוחה הזאת תביא לך עוד ועוד ועוד, והחשק יחזור לך ותחזרי לעבוד במשהו שלמדת והשקעת ואהבת. כאילו, זה כל כך כיף לקרוא את זה, כי אני יודעת שבעוד כמה שנים, כל מי שהתייאשה וחזרה לעסוק בזה, אחרי זה תשב ככה כמוני ותגיד, אלוהים, תודה רבה שלא ויתרתי ולא התייאשתי ונלחמתי בשיניים. אז לפעמים אנחנו זקוקות לדחיפה קטנה, לפעמים יש את זה בנו. מה רע בזה? אז אני נותנת ככה את הפוש הזה, שכולכם תחזרו לעסוק בזה. יש עבודה לכולם. הגשם יורד, יורד על כולם. אין מה לפחד. אז זהו. אז אני מאוד שמחה. תודה רבה לך, סיוון. תודה לכן. מקסימות שלי, יקרות שלי. אני אוהבת אתכם מאוד, באמת. תודה על כל הפרגונים ועל כל הלייקים, ונתראה בסרטונים הבאים. סוגרת בטופקוט. תסתכלו, בנות, אני מאוד מקווה שאתן רואות בבירור איך זה נראה. פשוט אורס.